כאילו העלייה הוא כדור כזה, בשלושת רבעים, הוא יתפוס אותו קרוב לרצפה, זה החלק הזה. זה עלייה מהשלושת רבעים, וולי וולי הנחתה. אני מוכן לתפוס אותו, הוא הנגוש של הרצפה, כאילו, בסדר? תפוס אותו, תפוס אותו. עוד פעם, לא טיפה עם הגוף הכי. עכשיו. אוקיי, ו... כדור אחרון, זה? זה היה יותר ספש. עוזר, עוזר. עוזר, היא לא הייתה מוכנה. היי! אחד אחד. מה זה, חמש או שש? חמש. עוד פעם אני מפסיד! כן, נתן, סגור איתה. היי! שתיים אחת.
להתחמם. כאילו, יש תשובות נפלתי, תחזיק את הגוף קדימה! קוסטראבק! ויעניש אותי, תראה. הוא לפני ערב חג.
השף. השף? לא, רגע, תן לחזור. לא נורא, לא נורא, לא נורא. חדש. למה לגעתי? היה נכנס? טוב, הפסדנו
50. כן, אבל אתם לא גבוהים. המועדונים מחזרים אחריו, הוא שחקן כדורסל? בואי דן. כן, כן, אני סתם לא. אל תהיה מוכן, כל בסדר. לא. שזה פעם ראשונה ירד לי הסימון, ירד לי הסימון, שזה אחלה. מזל, פשוט מזל.